שלום, שמי מרדכי קריסטל. אני במשך תקופה ארוכה עבדתי כדי לפתור את הקובייה, וכשגמרתי לפתור חזרתי ליוטיוב ורציתי למצוא מישהו שפותר בדיוק כמוני, ולא מצאתי. לכן אני מעלה את הסרטון הזה, והדבר שהכי חשוב לי להגיד זה שהפתרון שלי הוא ללא אלגוריתמים. אין דבר כזה להתחיל לזכור ימינה, שמאלה, למטה, אחורה. אין פעולות שהן לא נעשות בהיגיון ברור ומובנה. זאת אומרת, כל פעולה שאנחנו נעשה כי ככה אנחנו מתכוונים ורוצים לעשות, ולא שום פעולה שאנחנו לא יודעים מה יקרה בסופה. יש בחלק מהעניין תרגיל מסוים, תרגילים מסוימים, שגם עצם התרגיל מובנה, ועוד מעט אתם תראו. אנחנו פותרים את הקובייה כמובן, פותרים קודם את השכבה הלבנה. כידוע, האמצעים של הקובייה לא זזים לשום מקום, תמיד נשארים באותו מקום, והלבן מול הצהוב, והכתום מול האדום וכו'. מתחילים לסדר את השכבה הלבנה, מסדרים קודם את הפאות, צלב של הפאות. הנה אנחנו רואים פה, יש לנו כתום לבן, את הכתום לבן אנחנו נוריד למטה, נעביר אותו לשכבה הכתומה, נעלה אותו למעלה והוא במקום. מי עוד אנחנו רוצים? אדום לבן. אדום לבן, סובב אותו כלפי מטה, מחפש את האדום שאנחנו כבר מראש כבר רואים איפה הוא, שמים אותו. פה יש לנו כחול, אני לא אסובב עם שכבה כבר מסודרת, אני אסובב בשכבה לא מסודרת, אלך לכחול, להרים אותו למעלה, הכל בסדר. מי חסר לנו לעסק? כחול. מי חסר? אדום. אדום גם כן יסתדר לו. בואו נראה אם אנחנו שמים את הכתום מול כתום, אנחנו רואים שהם לא במקום. אז בואו נביא את מי? את הכחול נביא לכחול, נוריד אותו למטה, נלך לשכבה הכחולה, נעלה אותו למעלה, ניקח את הירוק לשכבה הירוקה, נעלה אותו למעלה, ומי נשאר לנו פה? אדום. נביא אותו לאדום. הצלב שלנו סגור. עכשיו אנחנו רוצים לסדר את הפינות. אין לנו כרגע אף פינה מסודרת למרות שהלבנים למעלה. אנחנו מחפשים כאלה שבשכבה התחתונה הלבן הוא בצד. בוא נסתכל, זה לבן אדום. אני אלך לשכבה, אני משאיר אותו בשכבה הכתומה, מוריד את השכבה האדומה, אוסף אותו ומעלה אותו למקום. מי רוצה לבוא עכשיו? הכתום. כתום. בואו נראה, נביא אותו הצידה, נוריד את השכבה הכתומה אליו, נאסוף אותו והוא במקום. פה יש לנו אחד שהוא לא במקום, נוריד אותו למטה עם הלבן כשיהיה בצד. אוקיי, עכשיו זה לבן כחול, נזיז הצידה, נוריד את הכחול למטה, נאסוף אותו והוא הגיע למקומו. מי עוד? עוד כחול אחד. כחול הזה, נוריד את הכחול אליו, נעלה אותו לשכבה העליונה מסודרת, גמרנו. עכשיו אנחנו הולכים לסדר את ארבעת הקוביות בארבעת הפינות בשכבה הצהובה שהיא התחתונה, אנחנו קוראים לה. והדבר הראשון שאנחנו צריכים לעשות זה לוודא שהם עומדים בסדר הנכון. מה זה הסדר הנכון? הסדר הנכון הוא כמו הסדר הנכון למעלה. אם פה אנחנו מסתכלים פה, אז יש לנו, אני בכוונה מצביע על הירוק כתום, אז לידו הירוק אדום, ואחרי זה בא הכחול אדום.
אותו סדר אנחנו רוצים למטה. בואו נראה מה המצב. לא מעניין אותנו כרגע לאן הקובייה מופנית, מעניין אותנו רק דבר אחד, אם הסדר הוא נכון. אני בדרך כלל מתחיל להסתכל מהירוק כתום. אני רואה פה את הירוק כתום, אני יודע שפה צריך להיות אדום, ירוק אדום. אבל אני רואה שהוא לא נמצא, הוא נמצא פה. ואני רוצה להעביר אותו לפה. אז עכשיו אנחנו עושים תרגיל להעביר את זה לפה. זאת אומרת, אנחנו לוקחים את השכבה הזאת ומחליפים מקומות בין שניהם. התרגיל יחליף את הקובייה הזאת, הוא יביא לפה, ואת זאת הוא יביא לפה. בעיקר העניין שלנו כרגע הוא להביא את האדום ירוק לפה, כדי שהוא יעמוד נכון יחסית לירוק כתום. בואו נעשה את התרגיל. אנחנו מורידים את הלבן למטה, מזיזים אותו הצידה, באותה שכבה, מחזירים את הלבן למעלה, מזיזים אותו שוב פעם הצידה, ומסובבים את השכבה למצב הזה. הלבן פה, ועוד שני לבנים נמצאים פה. זאת אומרת, בשכבה התחתונה אין לבנים. שים 90 מעלות שמאלה, ומתחילים להחזיר את החיים למסלולם. מרימים את הלבנים למקום שלהם, ואוספים את הלבן הזה שיחזור למקומו. השכבה הלבנה חזרה לאיתנה. עכשיו נראה אם קיבלנו את מה שרצינו. רצינו שהכתום ירוק פה, שיהיה פה לידו האדום ירוק. אתם זוכרים למה? כי פה, אם נשים את זה בצורה כזאת למשל, אז הכתום ירוק, ופה הירוק אדום, נכון? רוצים שיהיה אותו דבר. אז במקרה הזה זה כרגע מסודר. בואו נלך לראות מה שלום החבר'ה. אנחנו רוצים ככה, אמרנו, כתום ירוק, ירוק אדום, ופה כחול אדום. זה מה שיש לנו, הכל טוב. נכון לרגע זה, ארבעת הקוביות האלה, ארבעת הפינות עומדות בסדר הנכון. הן לא מופנות יפה לקובייה, אבל הן עומדות בסדר הנכון. עכשיו אנחנו רוצים לעשות להם שינוי, זאת אומרת, להזיז אותם ממצבם הנוכחי. אז אנחנו עושים תרגיל כזה, אם אנחנו נוריד את הלבן למטה, נסובב אותו 180 מעלות, ואז הוא יפנה אלינו, נחזיר את הלבן למקומו, ונזיז אותו עכשיו 90 מעלות. זאת אומרת, הזזנו אותו, עכשיו כבר הקובייה לא תסתדר באותה צורה שהייתה קודם. בסדר? מחזירים את הלבנים, אוספים אותו בחזרה, והלבנים במצב טוב. עכשיו, זו השיטה שאנחנו על ידי זה מזיזים. קרה פה משהו, נס קטן, שאחרי שהזזנו הזזה אחת, פתאום הכל יסתדר. בואו נשים את הכתום בשכבה הכתומה, כן, והירוק בשכבה הירוקה, והאדום, הכל יסתדר. אני יכול לבלגן את זה בחזרה, אבל אני חושב שהשיטה הובנה. התרגיל בואו, סליחה, לא. אנחנו נקלקל את זה. נקלקל את זה כי אנחנו רוצים להסביר משהו חשוב. כשאנחנו מתחילים לסדר את הדבר הזה, אז אנחנו רוצים להגיע למצב בדיוק כזה, שיהיה רק צהוב אחד מופנה לשכבה הצהובה, ונניח פה כחול ואדום, נכון? לעומת זה, פה יש לנו הכתום וכתום מולנו. זה המצב שאנחנו רוצים להגיע אליו, ואז אנחנו הופכים את הקובייה ועושים את אותו תרגיל, כן? במצב הזה, מורידים את הלבן, מסתובבים אותו 180 מעלות, מחזירים את הלבנים ומזיזים אותו 90 מעלות ויורדים כדי לאסוף אותו. ואז תראו, הסתדר לנו, האדומים בסדר, הירוקים בסדר, כולם בסדר. אבל זה יכול להיות רק אחרי שהם מסודרים במיקום הנכון שלהם. נכון לעכשיו, הקובייה בעצם מסודרת למעט הפאות של החלק התחתון והפאות האמצעיות.
עכשיו אנחנו עושים תרגיל להחליף במדויק בין בין שתי קוביות פאות, ואנחנו יודעים בדיוק איך נערך התרגיל ומי יחליף את מי יגיע לאיזה מקום כדי להחליף אותו. אז ננסה לקחת אחד, נניח את הירוק אדום, שהוא נמצא למטה, ולהביא אותו למקום שאנחנו רוצים להביא אותו, נכון? אז במקרה הזה אנחנו, את הירוק אדום שנמצא בשכבה התחתונה, אנחנו רוצים להביא למקום הזה. זאת אומרת, אנחנו רוצים לקחת אותו עכשיו מפה, הופ, להזיז אותו ככה. והאמת שגם זה יזוז ככה. הכתום שלו זה כתום כחול, אז הכתום יימצא בסוף פה, והכחול יימצא פה. בואו נעשה את התרגיל. אנחנו רוצים להעביר את הירוק לכיוון הזה, נכון? את האדום ירוק לכיוון הזה. אז אנחנו מתחילים בשכבה הזו. אנחנו מורידים את הלבן למטה ומסובבים אותו 90 מעלות. מורידים עוד פעם את הלבן, זאת אומרת עכשיו הוא נמצא בשכבה התחתונה, ועוד פעם 90 מעלות. בסדר? במצב הזה אפשר לשים לב שהקובייה הירוקה אדומה בעצם הגיעה למקומה. אנחנו עכשיו מזיזים אותה 180 מעלות ומחזירים 90 מעלות לפה, 90 מעלות לפה, 90 מעלות לפה ומחזירים. השכבה הלבנה הסתדרה, זה ברור. ועכשיו הירוק אדום עומד במקומו. אם אתם זוכרים, הכתום שהיה פה ירד לפה, והכחול שהיה פה הגיע לפה. זאת אומרת, הפעולה, מה שחשוב בה, אנחנו יודעים בדיוק מי הולך לאן. וזה החשיבות. זאת אומרת, שלא נשאר לנו הרבה מה לחשוב, אנחנו פשוט צריכים להתחיל לסדר את הפאות, שכל אחת תעמוד במקומה. נניח אנחנו רוצים עכשיו להביא את הפאה הזאת, את הכחול צהוב, שיעמוד פה. בסדר? נעשה את אותו דבר שעשינו קודם. 1, 2, 3, 4. שימו לב שאחרי 4, בפעולה רביעית, הלבן מציץ לנו פה. זה סימן שעשינו הכל נכון. כן? אנחנו כמובן נעשה 180 מעלות, למרות שהפעם זה לא מסדר את הצבע. ומחזירים 1, 2, 3, 4. כולם חזרו למקומם, ושימו לב, הכחול צהוב ירד למטה, אבל לא עם השכבה הכחולה שהייתה פה קודם, אלא מול הירוקה. זה לא מפריע לשום דבר בעניין. אם הוא בשכבה הירוקה, זה נקרא שהוא מסודר מבחינתי, ובסוף תבינו גם למה. אז בואו נחפש עוד כאלה שאנחנו רוצים לסדר. נניח אנחנו רוצים לסדר את הירוק צהוב, שיהיה במקום שלו. ניקח את השכבה הירוקה, או הכחולה אגב, פה זה כבר מסודר. אז ניקח במקרה הזה את הכחולה, ונעשה את אותו תרגיל 1, 2, 3, 4. נהפוך. במקרה הזה יצא לנו גם משהו מעניין, שהכחול אדום הגיע גם כן למקומו, לא שמתי לב לזה. אבל הירוק, צהוב, הגיע למקומו כמו שרציתי, ובגלל שהם התחלפו בחזרה, אז עכשיו הירוקים הם באמת במקום. וזה ממש לא משנה. נשאר לנו עכשיו פה כתום כחול, שאנחנו צריכים להביא אותו למקומו. אז בסדר, נלך לשכבה הכתומה, כן? ונעביר אותו לכחול. זה יוריד את הירוק כתום למטה, אבל הוא לא עומד כרגע במקום. אבל בסדר, נסדר אחד מהם לפחות. 3, 4, נכון? סיבוב, 180 מעלות, ומחזירים. 3, 4, חזר. עכשיו נשארו לנו רק שניים שהם לא מסודרים בחיים. זה
ירוק כתום, זה צריך לרדת לשכבה האדומה הכתומה. בקיצור, עכשיו כשאני אוריד אותם, זה יגיע למקום וגם זה יגיע בדיוק למקום. בגלל שהוא אדום, הוא יגיע לשכבה האדומה, תכף תראו. 1, 2, 3, 4. סיבוב 180, חוזרים. חזרנו את כולם למקומם, ואז פתאום אנחנו רואים שבאמת כל הקובייה כבר מסודרת למעשה. אנחנו רק צריכים להביא את הצבעים למקום הנכון. עכשיו אנחנו נעשה דבר, יכול להיות מצב שזה ייגמר לא בצורה כזאת, אלא ייגמר בצורה הזאת. אני כרגע עושה את התרגיל שאחרי זה אנחנו נסביר אותו. עכשיו הכל הלבנים במקום. אם אני אזיז גם את הירוקים ירוק כחול, את השכבה של הירוק כחול, אז יצא לנו מין מצב כזה, שהם פשוט, כשגמרנו את הסידורים, הם הגיעו הפוך, הירוק עם הכחול, הכחול עם הירוק, וכנ"ל האדום כתום אדום. אז כדי להביא את זה בחזרה למצב הזה, אנחנו עושים החלפת מקומות, על ידי זה שאנחנו מורידים את השכבה הלבנה למטה, מסובבים אותו 180 מעלות, מסובבים את השכבה הצהובה, מחזירים, והוא חזר למקום. השכבה הכחולה הסתדרה, נכון? אנחנו ממשיכים בדיוק באותו מצב, רק מזיזים 90 מעלות, ועושים את אותו תרגיל לשכבה של הכתום אדום. כן? אבל נשארים באותה החזקה שעשינו קודם. ואז זה מביא אותנו בדיוק למצב הזה, שהקובייה שלמה, יפה ונוצצת משמחה. זהו. מי שרוצה להעיר לי, אז יש לי פה, אני מקווה, אני אעלה את זה ליוטיוב ותוכלו להגיב. תודה רבה.